שרי גבעתי, שלום לך. מה העניינים? הכל טוב. אז זהו, מה את עושה בישראל? מקדמת את הסינגל הראשון שלי בעברית. Yeah. שהוא נקרא? פריז. פריז, ספרי לנו על פריז של, שלך, החדש. זה שיר כזה, קודם כל אנרי הוא אחראי לסינגל. וזה שיר כזה, אתה יודע, זה מין פנטזיה כזאת שכולם אומרים, כאילו, אתה יודע, יום אחד, לא נצטרך לשלם שכר דירה, נזכה בטוטו, יהיה לנו דירה, וכאילו כזה. אבל הקאץ' בסיפור זה שכאילו בעצם מה נעשה עם השיר, מה נעשה, סליחה, עם הכסף. אז מה נעשה עם השיר, אנחנו יודעים. כן. אני יכול להגיד לך מה אני אעשה עם השיר הזה? מה אתה עושה איתו? עם פריז. אני אשדר אותו מיד בתום הרעיון איתך. מצוין. בקיצור, זה קץ של כל הפנטזיה הזאת, שבעצם מה נעשה שיהיה לנו כסף? אז נחיה את הבינתיים, נחיה בנשיקה ממושכת, נסתכל לשמיים. כאילו כל בעצם מה שנעשה עם הכסף זה דברים שלא צריכים כסף איתם. אז כאילו איפה היינו קודם? אני אוהב את הרעיון כאילו, הזה. זה כל הרעיון של השיר, שכאילו בעצם הדברים שהכי כיפים והדברים שאנחנו רוצים להגיע להם, כבר יש לנו אותם. אז אתה יודע, זה מין אמירה גדולה ב... בשיר נורא קליל ונעים, אני מקווה. איזה רעיון יפה, מאוד רומנטי. מאוד רומנטי. כן, מאוד רומנטי. מאוד רומנטי. אני בחור רומנטי. גם אתה בחור רומנטי. אני בחור מאוד, שרי. את מחפשת בחורים רומנטיים כדי לשבת איתם, להסתכל בשקיעה, להתנשק ולהיות מאושרת? ברור. אנחנו פה! למה חזרת לארץ? אני חוזרת כבר, עוד שנייה. את חוזרת ל-LA? את גרה ב-LA בעצם. בטח. אז את חוזרת אלינו? אני כאילו גרה בשתי המקומות, עם יותר נטייה ללוס אנג'לס כרגע, אבל כן, אני חוזרת בדיוק. האמת שהייתי צריכה לחזור עוד שבוע, אבל אמא שלי עושה לי ריקשי על החג, אז אני נשארת. גדול. לא, אמא שלי עושה לי ריקשי על החג. מאיזה מוצא את, שרי? אבא שלי עיראקי, ואמא שלי חצי מרוקאית, חצי כנענית. חצי מרוקאית, חצי כנענית? וואי. כן, אמא שלי, מהצד של אמא שלה, היא המשפחה היהודיה הכי ותיקה בארץ. באמת? וואו. וואו. תשמע, אני מאוד מפרגן לשרי. אני גם. אני כבר מת לשמוע את השיר. שמעת על פקיעין? תכף. על מי? פקיעין. פקיעין? זה מין... זה יישוב. כזה, בוודאי. שיש בו המון דרוזים גם. כן, זה פקיעין זה מקום שהיהודים שרדו אלפי שנים. אוקיי. יש לי מהמשפחה היהודיה הזאת. יפה. עכשיו, אמרו לי ככה איזה ציפור לחצה לי, לחצה לי, לחשה לי. לחצה לי. לוחץ מאוד הסיפור הזה, מאוד, לחצו עליי. לחצה לך הציפור? כן, ולוחץ לי השאלה הבאה. את היית בצילומים, לא? אתמול? כן, עכשיו חזרתי מרודוס לפני כמה שעות, צילנתי את המגזין של בלייזר, שהם עושים כל שנה עם כל הדוגמניות של ADD. כן. מתי אפשר יהיה לראות אותם? אין לי מושג, אני לא מעורה בספורט. כי אני חי... אני יותר מעורה במוזיקה שלי, אתה יודע. זהו, את בעצם זמרת, את דוגמנית. היא לא סתם זמרת. לפי הרעיון ששמענו, על מה שהיא מדבר, היא ממש, היא כותבת והיא אומנית. כן, כן. עכשיו זהו, זה שיר... האמת היא... כן. כן? לא, לא. האמת שאני מאוד מעורה במוזיקה שלי, פשוט... תראה, יצא לי סינגל ביום חמישי שעבר בלוס אנג'לס, כאילו בארצות הברית, לאייטונס, שזה טיזר מאלבום חדש שיוצא בחול, קוראים לסינגל ריפטייד, דווקא המחקרות יפות מאוד עד עכשיו, אבל באנגלית נורא קל לי לכתוב, כי כבר שנים שאני מטיילת, אני מטיילת מגיל 18, ואני רגילה לכתוב באנגלית, כי אני מטיילת בעולם, וזה השפה הבינלאומית, אתה יודע. אבל כשרציתי להוציא משהו בארץ, כי זה היה נורא חשוב לי, אתה יודע, לעשות מה שאני עושה בחיים שלי באמת, גם בארץ, אז זה היה לי קצת קשה, כי אני לא מאמינה שאפשר לעשות משהו טוב אם לא עושים אותו הרבה. לא כתבתי הרבה שירים בעברית. אז החלטתי לעזר במפיק שהוא גם כותב, והנרי הוא גם כותב. וביחד, אתה יודע איך זה עובד, כאילו שום דבר לא לבד אם אתה מורה במוזיקה שלך, אז ביחד אני כתבתי את הפזמון, הוא כתב את רוב השיר, בלה בלה בלה. אבל כן, אני מאוד מעורה, וזה כל מה שאני עושה, גם היה לי להקה בלוס אנג'לס, הופעתי איזה שנתיים. זה הרבה דברים שבארץ לא כל כך מעודכנים, כי אתה יודע, לא היה לי סיבה להתקן אף אחד. אהה. עכשיו רגע, בואי נדבר על מה שכן מעודכנים בארץ. זאת אומרת, את לא רק זמרת. אני יודע, נורא אוהבת את הקטע של השיר. אבל את בעצם, פעם האחרונה שראינו אותך פה, זה היה ב-NCIS. כן.
נכון. את רואה, עשיתי לך תחקיר. והיה לך קאט פייס עם קוטי דה פאבלו בסדרה. אחלה, כאילו, יש קצת חוויות? יצא לך להתרועע עם הקאסט? כן, היה מדהים. יצא לך להתרועע עם הקאסט? היה מדהים ממש. מרק הרמן, יצא לך? כן, בטח, מרק הוא הכוכב של השדרה. לא, אני שואל עליו, ברור, כאילו. איך הוא? נחמד? היה מדהים. הוא מקסים, וזה הכי חשוב, כשהכוכב של הסדרה מקסים, בעצם כולם מרגישים טוב, כי הכוכב בעצם מנווה את האנרגיות על הסט. אבל היה ממש מדהים, והדמות ששיחקתי זה כאילו דמות של, כאילו הדמות הראשית שקודי משחקת, היא כאילו מוסד, סוכנת מוסד לשעבר שניתה NCIS, שזה כאילו הכוחות הימיים של ארצות הברית. כן. והדמות שלי הייתה כאילו מי שהחליפה אותה במוסד. יפה. אז הם הוציאו, בשביל לעשות יחד, הם הוציאו כאילו האם אני הולכת להחליף אותה. אז היה המון המון רעש בבלגן סביב התפקיד, שזה היה מאוד מעניין להתמודד עם, כאילו, עם כל המעריצים שלה, זה היה מאוד מעניין להתמודד. אבל מבחינת העלילה, אתה יודע, אני כאילו אמורה להיות מישהי שבעצם יש לה את כל היכולות שלה יש. אני חייב להגיד לך משהו בעניין הזה. בסצנות זה, בסצנות ההוא. אני חייב להגיד לך משהו. אם סוכנות מוסד נראות כמוך, אני מוכן להיחקר כל יום. פעמיים. האמת היא שאתה זוכר, האמת היא, תודה רבה, אבל האמת היא שאתה זוכר... לא דבר, תודה לך, מה? זוכר שאתה את הסיפור הזה, אני לא זוכר כבר באיזו מדינה שכאילו חיסלו איזה טרוריסט, ואז השימו את המוסד, והיו כל מיני וידאוים וזה, ואז היו תמונות. זה היה לא מזמן. והתמונות של הבחורות היו דווקא כאילו משערים. היו ממש מגניבות, וגם הייתה איזו סוכנת רוסייה שגילו תמונה שלה, וגם היא בכלל נראית חבל על הזמן. נראה לי שכאילו המציאות עולה על כל דמיון, רק שתדע לך. זאת אומרת, במציאות זה באמת כמו בסרטים של ג'יימס בונד, הם באמת כוסיות על. לפי מה שקורה לאחרונה, בחדשות יש מצב. אוקיי, מה הדבר הבא שאת הולכת לעשות? כאילו מבחינת משחק למשל. יש הרבה דברים לא סגורים שאפשר לדבר עליהם, אבל עשיתי סרט סוף שנה שעברה שנקרא קטיפה שחורה, בלאק ולווט, וזה צריך לצאת השנה. הכנסתי שני שירים שכתבתי לסרט שנקרא Theo, T-H-E-O, שגם צריך לצאת השנה. אוקיי. גם נחמד, אז זה מה שכאילו השנה בטוח קורה ויוצא, והשאר, אתה יודע, נתון לקדוש ברוך הוא. אוקיי, יפה, תשובה, אהבתי. בואי נדבר קצת... אני קולט על הבחורה הזאת שהיא מאוד רצינית. היא בסדר, שרי, כשאת חוזרת לאלי, אנחנו חייבים להיפגש. אין פה אפס. יאללה. את ואני, קפה מול השקיעה עם ה... וכו'. אני לא אפריע לכם, אני אחזור לישראל. אין בעיה. לא, אתה יכול לבוא גם, אבל באיזשהו שלב אני אגיד לך כזה, אוקיי, סתם. שרי, את חיה בעצם על קו לוס אנג'לס, לוס אנג'לס תל אביב, וכתבת שיר על פריז. כאילו... למה? מה הקשר? האמת, פריז זה עיר אוהבים. שהיה סוג של דיון כזה, היה סוג של דיון כי הוא באמת חשב, אנרי חשב על פנטזיה, ובהתחלה הוא באמת שהוא חשב על לוס אנג'לס, על הוליווד. ואז אמרתי לו שאתה יודע משהו, הוליווד לא מייצגת בעיניי פנטזיה, היא מייצגת בעיניי סוג של מציאות קשה, כאילו, אתה יודע, אין מה לעשות, זה... וואו, שרי... זה המקה של הסרטים והמוזיקה. רגע, אני חייב לעצור אותך. כי בחורה שנראית כמוך, ואני חייב להגיד את זה, ואני אדבר איתך הכי פתוח דוגרי שאפשר, מה, את ואני לבד, כן? תדעי לך שהוא עכשיו מרים את הידיים באוויר. לא, כי אני תמיד מדבר עם הידיים. ארבע עיניים, את ואני. בחורה שנראית כמוך, תמיד יש משהו שרציתי לשאול אותה. כן. שרי, ספרי לנו מה הפנטזיה שלך. ספרי לי מה הפנטזיה שלך. רגע, בכל כזה של יוסי סייס, מה הפנטזיה שלך, שרי? אוקיי, אז סתם. תראה, הפנטזיה שלי זה, אתה יודע, האמת שאני די עובדת ב... אני מתעסקת בדברים שאני הכי אוהבת, בקנאות, אני לא סוטה ימינה ושמאלה, אני רק משחקת ורק עושה מוזיקה ומציירת מדי פעם, אבל אני לא מנחה, לא מגישה, אני, אתה יודע, הדוגמנות היא באמת, באמת חלק נורא קטן מההתעסקות שלי ביום, בשנה, אז אני מאוד בקנות עושה רק מה שאני אוהבת, אבל הפנטזיה שלי היא לפתח את זה כמה שיותר, שאני אוכל לברור את העבודות שלי, שאנשים יבואו אולי כל היום עם סרטים או עם, או עם פרויקטים מוזיקליים, אני רק צריך לברור את זה מאשר להתרוצץ כל היום, ושיהיה אחלה חיים כאילו של איזון בין משפחה לבין קריירה, זה החלום הגדול. אנחנו נדבר על זה. שרי, את חוזרת לאלי מתי?
אחרי החג ב-20 לחודש. אנחנו נהיה איתך בקשר? עושה סדר עם המשפחה. מתאים לך, אין בעיה, אבל כמו שליבירן מתארח אצלנו באולפן, בא לך לעשות איתי תוכנית שעתיים, לשבת איתי פה באולפן, להעביר תוכנית ביחד בצחוקים? לא, לגמרי, אני אבוא אם אתה רוצה, אני נגן שיר בלייב. סגור. הוא אפילו בא לקחת אותי מהבית. אותך? אותך אני לא רק אבוא לקחת מהבית, אני גם מחזיר. רגע, אז איך אני חוזר? אתה הולך. אני מבטיחה לך שאני אבוא ואני נגן לכם שיר בלייב בכיף. סגור, שרי, אז אנחנו נשמע עכשיו את פריז. תודה רבה. שיהיה חג שמח, אגב. בהצלחה. תמסרי לאמא שלך גם חג שמח. לכנענים. לכנענים. מגניב. גם המשפחה שלי דור 70 בארץ. אנחנו נדבר על זה. שרי, ואנחנו נדבר כשתהיי באלי. סגור. יאללה, ביי. נשיקות. ביי.